נראה טבלאות מעניינות מהספר שלנו שעשינו עם פרופסור ליאור ריפס ורוברט הרלי מאוניברסיטת ניו יורק. מצאנו ממצאים מדהימים של דילויי אותיות בתורה לקבלה, התשובה והגאולה. נראה כמה טבלאות מעניינות על התשובה, כיוון שנמסירו על ידי מדענים. אם כן, טבלה מאוד מעניינת, שהיא ממצא של דוקטור לב שוורצמן, והוא מצא את המילה תשובה בפסוקים המתאימים, כל זה כמעט בפרק אחד בספר דברים למד, וקצת מקפטט, ממש סוף קפטט. ומה שהוא מצא זה את התשובה, שבו בניי, ופה מצוין כיוון שההופעה של התשובה בספר דברים זה המינימלי הראשון, ושבו בניי גם מינימלי ראשון בספר דברים, ומה אנחנו רואים פה זה המיקום המעניין, הופיעה המילה התשובה, ובדיוק בפסוק המתאים, והשבוע אותה לברוכה, כן, שהתורה מספרת, וכי יבוא אליך כל הדברים האלה, הברכה והקלה, אשר נתתי לפניך, ואז השלב הראשון, והשבוע אותה לברוכה, וכל הוגים אשר איתך, אשר מלוקחה שמה, מהשלב הראשון כאילו שבועת לברכה, אחרי זה ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו, יכול להיות שאנחנו מצבך היום, אתה ובניך, יכול לברכה ויכול נפשך. עוד תפלה מעניינת, שהתשובה בדיוקים של 52, דרך אגב זה שם השם של עולם העשייה, י' כ' ו' ו' ד' א' ו' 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 ההופעה המינימלית ששבו בניי גם, שמספר שעם ישראל יחזור לארץ, ירשת ותבחה מאבותיך, ומה לשם לוקח את לבבך ולבב זריך, לא יומן, בדיוק העניין של כשבוכו ומלת לבבו לבב זרו, וגם הופיע שבו בניי, והשלב החשוב ביותר, זה מה נציב אומר, שכל הביטויים האלה של תשובה, והשבות ושבת, זה שלבים של התשובה, והתשובה החזקה ביותר תהיה, ואתה תשוב, כמו שיוזמה התעצמית של ישראל עצמם, של האדם הזה, ושמעת בכל השם, כלומר זה באמת השלב החשוב ביותר. אותו פעם מעניינת, רק בספר אחד, זה כמעט הכל בפרק אחד. אנחנו רואים, הכוח של התשובה, והבטחה של עתיד לבוא, עם ישראל. נחזרו בתשובה, כבר יתחיל מהגלות, ואז יהיה קיבוץ גלויות, שם קיבלך שמוקחה, יקרחיך, ויביא אותך לארץ ושם יהיה את פעם, שלב של שבו בניי, שהבנים חוזרים, לא, יום בלת שבה, נפקה בנים, והשלב החזק ביותר. טבלה אחרת בספר זה על התשובה שמביאה לגאולה. מעניין שפה זה הפגישה הטובה ביותר בספר דברים עם התשובה ובגואל, זה הולך ביחד. כמובן שהתשובה זה לא התשובה שמביאה גאולה, כלומר זה הולך הגאולה תלויה בתשובה שישראל יעשה תשובה. כמובן, יזכו לגאולה. טבלה אחרת גם קשרת לתשובה, וזה התשובה, גם אותה תשובה שראינו קודם, בעצם לא אותה אחת, אבל אותו דילוג, אבל בספר אחר, בספר במדבר, ד' ומעניין להאמין עם מילה הכי גדולה שם, פשוט לא יאומר. כמובן שתהיה תשובה, תהיה שמחה אמיתית, ומי יביא את המשיח יביא, התשובה תביא את המשיח, והמשיח יבוא, וכמובן ישמח את ישראל, את העולם כולו. ידוע שאותיות משיח, ואגב, ויעקב אמדי, אותיות ישמח. אם כן, התשובה והשמחת, או יותר דילוג, שהם יהיו באמת, אלו שיהיו בעולם לא.
את השמחה האמיתית. כן, גם טבלה מעניינת, גם שמופיעה על השבת, שהולך ביחד עם התשובה כבבה. והפסח, כן, כמובן, גם קשור לגאולה, לתשובה. אם כן, טבלות מעניינות מהספר שלנו, יש הרבה מאוד טבלות אחרות בספר, מאוד מעניינות, על הקבלה, התשובה והגאולה. כן, מאוד מעניין, זה הממצא של דוקטור לב שוורצמן, ממש רואים את תופעה של התשובה, ספר דברים מינימלי, בדיוק בפסוקים שמספרים לנו את התהליך הגאולה על ידי התשובה, שעברו שלבים, השבות אל אבך, ואז ישבת, עד ששבו בניי, שהבנים ישוב, רואים היום בעלי תשובה הרבה, השלב הכי חזק זה אתה תשוב, שמעת כמה, יזמה עצמית, שתביא כמובן לירושות הארץ, והתגברות על האסונים, האסון של ישראל. כן, טבלות מעניינות, שיביאו גאולה ושמחה. והכל בזכות השיבה, כשהרמב"ם אומר, אין ישראל מנגלים עליה מי עושה תשובה, כלומר הבטיח התורה שיעשה תשובה. נו, אני יודע אם זה לא בהצעות שחס ושלום יכולות לבוא, או עם מה שאיראן עושה, כן, מאוד לא פשוט. והתקווה שנעשה תשובה, ואז נזהה לגאולה שלמה. ולשמחה האמיתית שיביא לנו משיח במהרה בימינו.